קרה האירוע הזה, קרתה המלחמה, היית מצפה שהקואליציה תתעשת, שהקואליציה תגיד, אוקיי, יש פה איקס משרדים, משרד מורשת, זה נורא נורא חשוב, מורשת, מוריד את המשרדים המיותרים, כולה 800 מיליון שקל, נגיד עכשיו זה כבר עם בסיס התקציב, זה נהיה עוד יותר, זה מיליארד 800. מה יותר חיזוק הזהות היהודית או מורשת מלבוא ולבנות מחדש את הקיבוצים ולדאוג למפונים? מה יותר יהודי מזה, סמוטריץ'? לא, אפילו לדאוג שתהיה מדינת ישראל, חברים. חלק ניכר משריה של מדינת ישראל לא רואים לנגד עיניהם את הגבול המערבי בדרום שפונה מתושביו, או את גבול הצפון שפונה מתושביו. והם רואים גבול אחד לנגד עיניהם, וזהו הגבול המזרחי. אז אנחנו משקיעים הרבה מאוד עכשיו בבקעת הירדן. וכל הזמן מנסים להגיד לנו שוב ושוב שבלי המתנחלים אין לנו פה זכות קיום, כי הם מגינים בגופם על תל אביב. עם כל מה שנראה לנגד עינינו, זה את עולם התורה ואת הגבול המזרחי, לא תהיה לנו מדינה.